אז חברים יקרים, אנחנו נפתח את הערב, ומי שיצטרף אלינו בהמשך אז מוזמן בכל עת להצטרף. אנחנו נפתח את הערב הזה בברכות, ברכות לראש השנה. אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו בתקופה, דבר שנברך אתכם בחג שמח ובשנה טובה, שזאת תהיה שנה טובה מקודמתה, ותהיו התחלות חדשות וטובות. אנחנו מאוד מעריכים את כל מי שמצטרף אלינו היום בתקופה סוערת ומתוחה. אנחנו אומרים מראש שאם תהיה אזעקה, בייחוד אצל המרצות, אז אנחנו נפסיק ל10 דקות ונמשיך מאיפה שהפסקנו. ועל חשש כי ההרצאות מוקלטות, אז מי שיחמיץ משהו, אז אפשר יהיה לצפות בזה מאוחר יותר. אז תהיו רגועים ונינוחים והכל יהיה בסדר. ומאחר ואנחנו מאמינים שידע זה כוח, אז זה טוב שהצטרפתם, וגם בימים אלה חשוב להעשיר את הידע שלנו, וגם לקבל עוד עדכונים בנושא של דלקת חוליות מקשחת. ואני מאוד מודה למרצות שהצטרפו אלינו היום, לפרופסור מרב לידר ולדוקטור אדר קליין דרווין, שיקדישו את השעה הקרובה עוד לא ל... דוקטור. עד לא דוקטור, אז גברת, אז סליחה, בהמשך הכל פתוח. אז ייתנו לנו מהידע הרב שהם צברו לאורך השנים, ואנחנו נשתדל לענות בסוף ההרצאה על שאלות שנשלחו מראש, וגם תכתבו שאלות בצ'אט ונשתדל לענות על חלק מהשאלות, אולי לא כולם ככל שיותר לנו הזמן. אני מודה לנותנות החסות לוובינר הזה, לחברת אבווי ולחברת פייזר, כמובן ללא התערבות בתכנים, ואני מאחלת לכולנו ערב טוב ושקט, ושזה יעבור לנו בשקט וללא הפרעות מיותרות מצד גורמים עוינים. אז הבמה שלך, פרופסור לידר, ותודה לכולם. תודה רבה, תודה לשרון ולכל הצוות בעמותת ענבר, באמת על היוזמות הטובות האלה להעשיר את המטופלים, ואני מסכימה לגמרי, אני חושבת שכשאנחנו יודעים עם מה אנחנו מתמודדים, אז בסופו של דבר יותר קל לנו, ואני מודה גם להדר שהסכימה להצטרף ולתמוך, כי כפי שתכף תבינו, אני חושבת שזה נכון גם לאנשים שהם לא סובלים ממחלות טראומטיות, אבל במיוחד לאנשים שסובלים ממחלות טראומטיות, לשלב את הפיזיותרפיה ואת הפעילות הגופנית. אני חושבת שזה חלק בלתי נפרד מבריאות. אז אנחנו נתחיל קצת ונדבר היום על אנקילוזינג ספונדילייטיס. או בעברית דלקת חוליות מקשחת. ועל מה בעצם אנחנו מדברים? אז כשאנחנו חושבים על חוליות, תמיד יש לנו מחשבות אורתופדיות, נכון? אנחנו יודעים שיש לנו עמוד השדרה שלנו, זה בעצם שורה או טור של חוליה על גבי חוליה. בין חוליה לחוליה יש לנו דיסק שהוא כמו צמיג, הוא בעצם בולם זעזועים. והחוליות האלה הן בעצם אלה שנותנות לנו את השדרה, את עמוד השדרה, את היכולת שלנו לעמוד זקוף. ואנחנו מכירים את כל הבעיות המכניות שיש, את פריצות הדיסק וכן הלאה. פריצת דיסק יכולה להיות קדימה, יכולה להיות אחורה. אתם רואים פה את העצבים שיוצאים בין חוליה לחוליה. אם יש לנו פריצת דיסק, זה יכול גם לגרום כאן ללחץ על העצב הזה, ולכאבים ולחולשה. לפעמים עם הגיל יש לנו היצרות של התעלה, התעלה פה שבה עובר חוט השדרה, ואת כל הדברים האלה זה בעצם התחום שהוא יותר של מומחי עמוד השדרה. אבל יש פה גם מפרקים, בדיוק כמו שיש לנו מפרק בברך או מפרק במרפק, בין חוליה לחוליה יש גם מפרקים, ואתם רואים פה את המבנה של המפרק, יש לנו שתי עצמות, הקצוות שלהם מצופים בסחוס, הסחוס הוא כבר מפחית חיכוך. יש לנו נוזל סינוביאלי בתוך המפרק, שוב, גם מזין את המפרק וגם בולם זעזועים. ויש לנו קפסולה שאלה הרצועות
משני צידי המפרק, שבעצם מחברות, מקרבות את העצמות זו לזו ומאפשרות תנועה. המפרקים בעמוד השדרה נמצאים פה בחלק האחורי של עמוד השדרה. המפרקים האלה נקראים המפרקים הפצטאריים, ובנוסף יש לנו הרבה מאוד רצועות שמייצבות את עמוד השדרה, רצועות וגידים שונים שגם הם יכולים להיות מודלקים. כשאנחנו מדברים על אנקילוזינג ספונדילייטיס, אנחנו מדברים על הדלקת של המפרקים האלה, של הרצועות ושל הגידים. אנחנו לא עוסקים בבעיות המכניות של עמוד השדרה שיכולות להיות נלוות. אז אם אנחנו מסתכלים שוב על מבנה תקין של עמוד שדרה, אנחנו רואים פה את גוף החוליה, וכאן את האלמנטים האחוריים של החוליה. בין חוליה לחיליה, כפי שאמרנו, יש גם דיסק שבולם את הזעזועים. באנשים עם אנקילוזינג ספונדילייטיס יש דלקת גם בחוליות פה מאחורה, וגם דלקת בגבול של החוליות עצמם. פה יש לנו למעשה סוג של ליגמנטים, של רצועות עדינות שמחברות את החוליות אחת לשנייה, והן בעצם מודלקות. מה שמאפיין את הדלקת באנקילוזינג ספונדילייטיס, זה שהגוף מגיב לדלקת על ידי בניית עצם, ולכן במקומות האלה של הדלקת נוצרים לנו גשרי עצם, גם בין החוליות עצמם וגם בין המפרקים מאחורה. אם אנחנו מסתכלים על צילומי רנטגן, אתם רואים פה את עמוד השדרה, אתם רואים בעצם שהחוליות כולן מחוברות פה, ואנחנו קוראים לזה במצב הסופי במבו ספיין. עמוד השדרה הוא נוקשה, כמו במבוק, והוא גם, חייבת לומר, נוטה להישבר כמו במבוק, משום שאנחנו מאבדים את הגמישות, היכולת שלנו להתכופף נפגעת, ולכן במצבים של טראומה יש יותר נטייה לשברים. כלומר שהחוזק הוא רק לכאורה, יש פה גשרי עצם, אבל הם לא מוסיפים כוח. פה אתם רואים בצילום מהצד של עמוד השדרה, יש לנו פה את החוליות, ואתם רואים פה את הגשר הזה שנוצר בחלק הקדמי של החוליות, שהוא מאוד טיפוסי לאנקילוזינג ספונדילייטיס. כלומר שבמחלה ארוכת שנים, אנחנו יכולים לקבל התגרמות, היווצרות של גשרי עצם לאורך כל עמוד השדרה. זה גורם למגבלה משמעותית בתנועה, ויש לזה גם מרכיבים מכניים שגורמים לכאבים משמעותיים. אז שוב, כאן אנחנו רואים את עמוד השדרה לכל אורכו, פה במצבים הדלקתיים עד כדי התגרמות ובעצם חיבור של עצם לעצם. ומי מכם שהיה אצל רומטולוג ונשלח לעשות MRI של מפרקים הסקרואיליאקליים, מכיר בעצם גם את הצילום הזה של האגן. כשאנחנו מדברים על אנקילוזינג ספונדילייטיס, בן אדם יכול לבוא ולומר שיש לו כאבים בגב, ואנחנו כל הזמן מתרכזים באגן. למה אנחנו מתרכזים באגן? משום שב-90% מהמקרים התהליך הדלקתי באנקילוזינג ספונדילייטיס מתחיל פה. ולכן אנחנו מחפשים את הכסף תחת הפנס, אנחנו מכוונים את ה-MRI למקום שבו יש לנו את הסיכוי הכי גבוה למצוא את הדלקת. המפרקים האלה נקראים המפרקים הסקרואיליאק, זה למעשה האגן שלנו, אלה מפרקי הירכיים, ובחלק האחורי זה למעשה עצם הזנב, עצם הזנב זה הצ'ופצ'יק פה. העצם הזאת נקראת עצם העצה, והעצם הזו עצם הכסל, ופה יש לנו תהליך דלקתי. המפרקים האלה כמעט לא משמשים אותנו בחיים, אנחנו מרגישים אותם רק בגלל הכאבים האלה. הכאבים האלה הם בישבן, כאבים עמומים, שבדרך כלל יכולים להעיר אותנו משינה, יכולים להפריע לנו להירדם, ובזמן תנועה הכאבים פה מוקלים. ושוב, מה שקורה ברגע שאנחנו מגיעים למצב המפרקים לאורך עמוד השדרה מתאחים, אנחנו מאבדים את הגמישות, אנחנו מאבדים את הכימורים הרגילים שיש לנו בעמוד השדרה. עמוד השדרה הופך להיות מקשה אחת, הוא הופך להיות נוקשה מאוד, ואנחנו מפצים על זה שאין לנו את העקומות הרגילות, בכך שאנחנו מקפלים את הברכיים על מנת שנוכל להישיר מבט קדימה. וככה אתם רואים את השינוי במבנה עם השנים. וכאן ברמה התאית, התהליכים הדלקתיים, פה יש לנו חוליה, ופה הלבן באמצע זה הדיסק. תהליכים הדלקתיים מתחילים בפינות, התהליך הדלקתי הולך ומתעצם, ובהמשך
יש גם היווצרות של גשרי עצם. אז מה אנחנו יודעים על המחלה הזאת? אנקילוזינג ספונדילייטיס זה מחלה דלקתית של המפרקים בעמוד השדרה. זה גורם לנו לכאבי גב ולכאבים בישבן. לרוב מדובר במחלה של אנשים צעירים. גיל ההתחלה הוא לרוב יהיה מתחת לגיל 45. יש הרבה אנשים שאומרים שיש להם כאבים כבר מגיל 16, מגיל 20, מגיל צבא, מגיל 30. אבל יש נדיר שאנחנו מאבחנים גם אנשים בשנים מאוחרות יותר, בגיל 50 ו-60, אבל אלה מקרים חריגים. יש לנו המחלה כעיקרון יותר שכיחה בגברים, ואומרים שאנחנו נוטים לעשות אבחון חסר בנשים. אני אחרי זה אראה לכם את הסוגים השונים של המחלות הדלקתיות של עמוד שדרה, ותראו שיש סוג שהוא יותר טיפוסי לגברים וסוג שהוא יותר טיפוסי לנשים. הטיפול הבסיסי, ויכול להיות לפעמים טיפול מרכזי, הוא נון-סטרואידל, זה המשפחות נוגדות הדלקת, התרופות נוגדות הדלקת הלא סטרואידליות, כמו אטופן, או ארקוקסיה, או אדוויל, או נורופן, או ברקסין. יש בערך 20 תרופות שונות במשפחה הזו, ואלה תרופות יעילות, או שאנחנו מתקדמים לטיפולים ביולוגיים, או טיפולים במולקולות קטנות, שאנחנו נדון בהם בהמשך. המחלה הדלקתית הזו, לא מוגבלת רק למפרקים בעמוד השדרה, היא יכולה לערב עוד איברים, וזה הרבה פעמים רמז גם לאבחון של המחלה, וגם אלו דברים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון כשאנחנו בוחרים את הטיפול. למשל, יש שכיחות גבוהה של פסוריאזיס באנשים עם אנקילוזינג ספונדילייטיס. פסוריאזיס היא מחלת עור דלקתית, ואז אם יש למישהו גם מחלה דלקתית של עמוד השדרה וגם פסוריאזיס בעור, אנחנו נשתדל לבחור טיפול שייתן מענה לשני המקומות. יכולה להיות מחלת מעי דלקתית, קרון, אולצרטיב קוליטיס, שכיחים יותר בקרב אנשים עם אנקילוזינג ספונדילייטיס. מחלה דלקתית של הענבייה, הענבייה זה חלק מהעין, זה גורם לטשטוש ראייה וכאבים בראייה, כאבים בהנעת גלגל העין. גם הם יותר שכיחים באנשים עם אנקילוזינג ספונדילייטיס. כאן אני רוצה להפוך אתכם קצת לרדיולוגים, איך אנחנו עושים את ההבחנה. קודם הראיתי צילומי רנטגן רגילים. בצילומי רנטגן אנחנו רואים את ההתגרמות, אתם רואים פה את הגשר הקטן בעצם, וכאן המפרקים באגן, מפרקי הסקרואיליאק, גם פה נראים מעורבים בצילום רנטגן. אבל יש לנו שלב שהוא לא רדיוגרפי, שאותו רדיוגרפי, כלומר שלב שרואים אותו בצילומים, יש שלב שהוא לא רדיוגרפי שרואים רק ב-MRI. כאן אתם רואים את אותם מפרקים פה, את המפרקים של העצה והכסל, כן? זה עצם הזנב, או עצם הזנב היא פה בקצה, וזה העצם שמעליה. ואתם רואים שבגבול פה זה המפרק, הקו שאנחנו רואים פה, ויש פה הרבה לבן, הלבן זה למעשה בצקת, שמלמדת על תהליך דלקתי. MRI היא בדיקה מאוד רגישה, והיא בדיקה מקדימה. יש אנשים שאנחנו נראה אצלם קודם כל שינויים ב-MRI, או ברוב האנשים נראה קודם כל שינויים ב-MRI, ורק במרוצת השנים נפתח את השינויים האלה בצילומי רנטגן. כלומר ש-MRI היא בדיקה יותר רגישה. יש אנשים שלעולם לא יפתחו את השינויים הגרמיים הנוספים, והם יישארו בשלב הלא רדיוגרפי. יש לזה משמעות. מחלה שהיא רדיוגרפית, בדרך כלל מלווה במגבלה קשה יותר בתנועה, היא מחלה שאנחנו רואים יותר בגברים. בנשים, אנחנו הרבה פעמים רואים מחלה שהיא לא רדיוגרפית, אבל כמובן שיש יוצאים מן הכלל. פה שוב אתם רואים את הממצאים ב-MRI, אתם רואים פה את הלבן שמשקף בצקת, שמשקף דלקת, וכאן אנחנו רואים את אותם שינויים בצילומים רגילים. גם בעמוד השדרה לכל אורכו, זה משהו שאנחנו בדרך כלל לא עושים בחיים הקליניים שלנו. יש לזה משמעות אקדמית, אבל פחות משמעות ברמת הטיפול הקליני. אתם רואים פה בחוליות, באזורים שהראיתי לכם שמתחילה דלקת קודם, אתם רואים פה את הלבן, אתם כבר יודעים שלבן זה דלקת, ובעצם כאן זה מחלה דלקתית של עמוד השדרה לכל אורכו. וכאן 3 חודשים אחרי שהתחילו טיפול בבולם TNF, שזה אחד מהטיפולים הביולוגיים שמקובל לתת באנקילוזינג ספונדיליטיס, ורואים כבר שיפור בנגעים הדלקתיים כבר אחרי 3 חודשים.
ושוב, אנחנו אומרים ש-MRI היא בעצם בדיקת הבחירה, ולכן אנחנו הרבה פעמים מפנים ל-MRI של ה-Sacroiliac Joints או של ה-SIJs. מתי מתחילה אנקילוזינג ספונדיליטיס? מה גיל ההופעה השכיח? אז זה בעצם כאן במקווקו. אתם רואים שהפיק, השיא, הוא בעצם סביב גיל 30. אז יש אנשים שהמחלה תתחיל קודם, לפעמים אפילו לפני גיל 20, ויש אנשים שהמחלה תופיע בגיל המבוגר, אבל השכיחות אחרי גיל 50 היא מאוד נמוכה, ואז אנחנו צריכים לחשוב על סיבות אחרות לכאבי גב, שכמובן לא חסרות לאף אחד מאיתנו. בגלל שהכאבים עצמם הם כאבים שלרוב מתחילים באופן מאוד הדרגתי, יש איזשהו איחור באבחנה. בעבר דיברו על איחור באבחנה של 9 שנים, היום אנחנו, זה הרבה יותר מצומצם. יש מודעות גבוהה לאנקילוזינג ספונדיליטיס, גם אצל רומטולוגים ודאי, אבל גם אצל רופאי משפחה ואצל אורתופדים ואצל פיזיותרפיסטים, ואנשים כל הזמן מחפשים את המחלה הדלקתית הזו שאנחנו יכולים לטפל בה גם. וההבחנה מבוססת או על שינויים בצילום, על שינויים, על ממצאים ב-MRI, על מדדי דלקת מוחשים, על גן HLA-B27 שאני אתייחס אליו, זה גן שהוא שכיח יותר בקרב אנשים עם אנקילוזינג ספונדילייטיס, אבל באוכלוסייה שלנו, שהיא בדרך כלל אוכלוסייה ים תיכונית, השכיחות של הגן הזה היא נמוכה יותר, זה יותר גן צפון אירופאי. אז אם יש לך HLA-B27 זה יכול לחזק, זה לא אומר שזו המחלה שיש לך, אבל אם אין לך את הגן זה גם לא אומר שאין לך. אז אנחנו פחות מתבססים על זה בארץ לעומת העולם, ודאי האוכלוסיות האירופאיות. שוב, מתבססים הרבה על MRI, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שב-MRI יש אבחון יתר לפעמים, לא כל בצקת ב-MRI היא דלקת, אנשים שעושים הרבה פעילות גופנית, שברי מאמץ, לידות, גם אלה יכולים לגרום לשינויים במפרקים האלה, וצריך לקחת את הכל בקונטקסט הקליני, וגם להסתכל טוב טוב על ה-MRI, יש דקויות שעוזרות להחליט כך או אחרת. קצת קליניקה, מה אנחנו עושים בשביל לעשות את ההבחנה? אנחנו קודם כל מבקשים מאנשים להתכופף קדימה. אתם רואים שהבחור הצעיר הזה, כשהוא מתכופף קדימה, הוא לא מקמר את הגב. הגב מתכופף קדימה בצורה שטוחה לגמרי, כמו שולחן. זה לא אומר שיש פה התגרמות, זה לא בהכרח אומר שיש פה כבר גשרי עצם, אבל זה בהחלט יכול ללמד על כאבים משמעותיים ומרכיב של ספזם שרירי. אנחנו מחפשים כאבי גב שהם בעלי אופי דלקתי, זה למשל השאלון לכאבי גב דלקתיים, בדרך כלל כאבי גב שמתחילים בגיל צעיר, כאבי גב שמתפתחים בהדרגה ולא כאבי גב שמופיעים באופן חד. כאב גב שמתחיל באופן חד, שמרימים ארגז, עוברים דירה ולמחרת יש כאבי גב, אלה כאבי גב לרוב מסיבות מכניות. כאבי גב הדלקתיים הרבה פעמים משתפרים בפעילות, מוחמרים במנוחה. הרבה פעמים הטיפול בנון סטרואידלס, שוב, וולטרן, איבופן, ארקוקסיה, כל אלה גורמים לשיפור מאוד משמעותי בכאבי הגב הדלקתיים ופחות בכאבי הגב המכניים. אנחנו מחפשים את המחלות הנלוות שתומכות בהבחנה של אנקילוזינג, כלומר אם למישהו יש פסוריאזיס בעור, או שיש לו מחלת מעי דלקתית, או שיש לו תהליך דלקתי בעין, זה מעלה את הסבירות שמדובר באנקילוזינג ספונדילייטיס עוד לפני שאנחנו מפנים לבדיקת MRI. שוב, זה מלמד על השכיחות הגבוהה של ביטויים מחוץ למפרקים. ב-42%, כמעט בחצי מהמטופלים, יהיה לנו משהו מחוץ למפרק. ולכן אנחנו מתעכבים ושואלים לגבי הדברים האלה. אנחנו מחפשים גם את הפסוריאזיס, לא תמיד אנשים יודעים שיש להם פסוריאזיס בעור. אנחנו מחפשים שינויים של פסוריאזיס בציפורניים, שאנשים לא תמיד יודעים לייחס את זה לפסוריאזיס. אנחנו שואלים לגבי תסמינים בעיניים, לפעמים אנחנו מפנים לרופא עיניים. אנחנו מחפשים רמזים נוספים, למשל פה אתם רואים את גיד אכילס, זה הגיד בעצם העבה ביותר שיש לנו בגוף, באזור של העקב, אתם רואים פה כמה הוא רחב ומודלק, והמיקום הזה מרמז לכך שיש מחלת מפרקים לאנקילוזינג ספונדילייטיס, זה לא בהכרח, אבל שוב, אנחנו אוספים לכף חובה ביטויים שונים. כאן אנחנו רואים בבדיקת MRI את העקב.
כן, זה העקב שלנו, ושוב אנחנו רואים פה תהליך דלקתי, גם זה ביטויים חוץ מפרקיים או חוץ חולייתיים של אנקילוזינג ספונדילייטיס, ועוד הרבה ביטויים, למשל דלקת במפרקים הפריפריים, כל הדברים האלה מחזקים. בסופו של דבר אנשים מגיעים אלינו עם כאבי גב, אנחנו אוספים נתונים קליניים, אנחנו שואלים לגבי התגובה לנון סטרואידלס, אנחנו בודקים איך מדדי הדלקת, אנחנו יכולים לשקול לעשות בדיקה של HLA B27, הרבה פעמים אנחנו מפנים ל-MRI, והשקלול של הדברים ביחד מאפשר לעשות הבחנה. איך אנחנו מטפלים באנקילוזינג ספונדילייטיס? אז קודם כל, אתם רואים קו ראשון, פיזיותרפיה. לא סתם אנחנו פה ביחד עם הדר שתיתן לנו גם את הפן של ההפעלה הגופנית. אנשים תמיד רוצים איזה טיפול אנחנו יכולים לקחת. אז נכון שיש מקום, אני ודאי מאמינה ברפואה קונבנציונלית, אבל אנחנו צריכים להבין שחלק מהריפוי שלנו וחלק מהטיפול בגוף שלנו קשור גם לפעילות הגופנית. יש הרבה מטופלים שמסתדרים עם נון סטרואידלס, ואם הם מרגישים טוב עם הנון סטרואידלס, הם לוקחים את זה במשך שבועיים עד 4 שבועות, ואחרי זה יש להם הפוגה ממושכת, זה יכול להספיק. כל מקרה לגופו, אני לא יכולה לתת כאן המלצות כלליות לכל המטופלים עם אנקילוזינג ספונדילייטיס, אבל יש בהחלט מטופלים שאנחנו מסתפקים בטיפול מדי פעם לכמה שבועות בנון סטרואידלס, כשהם בין לבין הם מרגישים טוב, באותם אנשים שיש להם טווחי תנועה טובים, שיש להם מדדי דלקת תקינים, שאין להם שינויים מתקדמים בצילומים או ב-MRI, להם אנחנו יכולים להסתפק, בהם אנחנו יכולים להסתפק במתן כזה של נון סטרואידלס. בחולים היותר קשים אנחנו מתקדמים לטיפולים הביולוגיים, והטיפולים הביולוגיים, יש לנו היום כמה קבוצות, שוב, אנחנו נותנים נון סטרואידלס כשלב ראשון, יש לנו קבוצה ותיקה של בולמי TNF, זו קבוצה הראשונה בעצם של הטיפולים הביולוגיים שהיו לנו, פה יש 5 תרופות בין בולמי ה-TNF, יש לנו את בולמי ה-IL-17, היום יש 2 ועוד מעט מצטרף גם השלישי מבין בולמי ה-IL-17, ויש לנו את המולקולות הקטנות, את חוסמי הג'אק, שהם ניתנים בכדורים, בניגוד לאחרים שניתנים בזריקות, או אחת מהתרופות ניתנת גם בעירוי. היעילות של התרופות האלה היא מאוד גבוהה, יש גם יעילות די זהה בין הדברים, אבל שוב, אנחנו כן עושים התאמה לכל מטופל, לפי המאפיינים שלו של המחלה. אנחנו רואים שכל מטופל הוא בעצם יחיד ומיוחד, אנחנו לא, העובדה שבן אדם אחד מקבל טלץ ובן אדם שני מקבל רמסימה ושלישי מקבל רינבוק, כל אחד יש את השיקולים שלו וזה לא זרה שאנחנו לוקחים מהקולב, אנחנו מתאימים את הטיפול וצריך לקחת את זה בחשבון, כשכאן אפשר לראות את היעילות הגבוהה של הטיפולים השונים, ככה שיש לנו ארגז כלים מאוד רחב. ואנחנו בעצם עוקבים אחרי מטופלים עם אנקילוזינג ספונדילייטיס, שוב אנחנו מבררים אנשים עם כאבי גב דלקתיים, אנשים שיש להם ממצאים חריגים בדימות, אנשים עם HLA B27 חיובי, אנשים עם מדדי דלקת מוגברים, עם פסוריאזיס, עם מחלת עיניים דלקתית ומחלת מעי דלקתית, ובכל אלה יש סיכוי גבוה יותר שמדובר באנקילוזינג ספונדילייטיס. אני ארצה לבקש מהדר שתספר לנו קצת על הפן של הפיזיותרפיה והחשיבות שלה בטיפול בחולים עם דלקת חוליות מקשחת. הדר מלווה את היחידה הרומטולוגית בשיבא כבר הרבה שנים בעצות מלומדות ובמקצועיות, ונשמח לשמוע ממנה. תודה רבה. קודם כל, לכבוד הוא לי ככה לקבל את המושכות מפרופסור לידר. אני משתפת רגע וזה ממש תיאמנו ולא תיאמנו מראש, אבל זה ממש השקופית האחרונה שלי, הראשונה שלי היא ממש מתאימה לשקופית האחרונה של פרופסור לידר. אז שמי הדר, אני קודם כל פיזיותרפיסטית, זה המקצוע שלי, אני עובדת במחלקה הארצית לפיזיותרפיה במשרד הבריאות, ובאמת אני היום פה באיזשהו כובע יועץ
לפעילות גופנית עבור המטופלים. אני מאוד שמחה שככה יש את הפלטפורמה הזאת כדי לעשות אולי קצת סדר וקצת לעודד אתכם לקראת דברים שיכולים לעזור לכם, וזה בעצם בידיים שלכם רוב הדברים. אז כמו שפרופסור לידה אמרה, הקו הראשון לטיפול הוא משולב, יש לנו את הטיפול התרופתי, שזה אתם מקבלים מרשם מהרופאה או הרופא המטפלים שלכם, הארומטולוגים. החלק השני הוא החלק של טיפולי הפיזיותרפיה, וזה באמת יותר מכוון להתערבות נקודתית ספציפית בבעיות נקודתיות וספציפיות שעולות כתוצאה מהמעורבות של מפרקים שונים ואולי מערכות נוספות, וגם בעצם שליטה קצת בסימפטומים וניהול של המחלה כמחלה כרונית. ואם אנחנו רוצות להתייחס רגע לאוכלוסייה הכוללת, אז אנחנו מגיעות באמת לעניין הזה של פעילות גופנית, והפעילות הגופנית היא טיפול שהוא מתאים לכולם, בכל מקום ובכל זמן, רק צריך למצוא באמת את הדברים שמתאימים ונכונים עבור כל אחד ואחת. הטיפול בפעילות גופנית, הטיפול באנקילוזינג, הוא בעצם הטיפול הלא תרופתי שמומלץ על ידי אנשי מקצוע בכל מקום, והוא באמת מאוד מאוד פשוט ליישום, גם אם המוטיבציה היא קצת יותר קשה, אבל אנחנו מיד נגיע לזה. מה זה בכלל פיזיותרפיה? ויש פה איזה עניין שאני כן בוחרת רגע להדגיש כמה דקות להיכרות עם המקצוע עצמו. פיזיותרפיה היא מקצוע אקדמי, מוכר בחוק, זה אומר שאנחנו לומדים ולומדות במוסדות מוכרים 4 שנים לתואר ראשון, ועוברים מבחן רישום ממשלתי. הסיבה שאני אומרת את הדברים האלה היא שבמידה ואתם משתמשים בשירותי פיזיותרפיה שלא במגזר הציבורי אלא באופן פרטי, אני מעודדת אתכם לבקש את מספר הרישיון ולוודא שאכן אתם מקבלים טיפול מאנשי מקצוע מוסמכים בעלי רישיון. הבסיס של פיזיותרפיה הוא טיפול, שיקום ומניעה במגבלות תפקודיות, בעיקר בתפקוד ובמערכות שונות של הגוף. יש פה בפוסטר הזה דוגמה או דוגמאות למגוון התחומים שאנחנו יכולים להתעסק בהם. טיפולי פיזיותרפיה ניתנים בכל גיל ובכל מצב בריאות, מילדים ועד הזקנים, מקידום בריאות ואנשים שהם צריכים עוד הכוונה מבחינת הפעילות הגופנית ואין להם מגבלות גופניות, ועד באמת מצבי חולי. וחלק מהמקצועיות היא גם ללמד את המטופלים ולעזור להם בעצם לנהל את הסימפטומים של המחלה שלהם ולנהל את המחלה עצמה ולקדם אורח חיים שהוא אורח חיים פעיל ובריא. אז פרופסור לידר ציינה את המעורבות של כל מיני מערכות שיכולות להיות, שגם יכולות לעזור בעצם בהבחנה של אנקילוזינג, אבל יכול להיות הביטוי העיקרי שלה הוא במערכת שלד שריר, שזה החלק שבו אנחנו יכולים להתמקד בטיפול שלנו בפיזיותרפיה. אז חלק מהמאפיינים שאולי תזהו זה הנוקשות המפרקית, בעיקר בשעות הבוקר, כאבים שדווקא מחמירים בזמן מנוחה ומוקלים במאמץ, שזה הפייבוריט שלנו הפיזיותרפיסטים, כי זה רק אומר שאתם תזוזו יותר. באמת יש כל מיני שינויים בעמוד השדרה, שחלקם יכולים להיות ברנטגן ולהופיע בבדיקות הדמיה, אבל לא בהכרח. וחלק חשוב מהבדיקה שלנו זה הבדיקה הפיזיקלית, התפקודית, של טווחי התנועה ושל התנועתיות של עמוד השדרה, וגם כל מיני דלקות שיש באזור החיבור בין הגיד לעצם. הטיפולים בדלקת עצמה הם הטיפולים שנמצאים תחת המטריה של הטיפול התרופתי, רפואי, בראומטולוגיה, ומה שאנחנו יכולים לעשות לנו בפיזיותרפיה זה בעצם התרגול, שהוא יהיה תרגול מותאם למטרות האישיות של כל אחד ואחת מכם, מותאם לרמת התפקוד וליכולות, וחשוב מאוד, מותאם גם לעדפות האישיות של כל אחד ואחד. הפעילות הגופנית היא ממש אבן היסוד של כל הדבר הזה, ובעצם היא יכולה להתבצע גם באופן עצמאי, למרות
שמחקרים תומכים בפעילות גופנית שהיא יותר מפוקחת, בין אם זה בתרגול פיזיותרפיה ובין אם זה בכל מיני מסגרות אחרות, אבל גם באופן עצמאי יש לזה חשיבות מאוד מאוד גבוהה. תרגילי סיבולת ותרגילי נשימה שהם רלוונטיים לאנקילוזינג יותר ממחלות רמטיות אחרות, בגלל המעורבות של עמוד השדרה ושל אזור בית החזה, וכאן מאוד מאוד חשוב לסגל באמת את המיומנות הזאת של פתיחה והתרחבות של בית החזה, כדי לא להוסיף סימפטומים מהתחום הנשימתי, מתיחות ותנועתיות שיעזרו בהקלה בכאבים, וגם שימור של התפקוד, טווחי תנועה של כל המפרקים, בוודאי ובוודאי של המפרקים המעורבים, ותנועתיות עמוד השדרה, ששוב, זה ייחודי יותר לאנקילוזים, כיוון שזה האזור המעורב, אבל זה כמובן משפיע באופן כללי. כמו שאמרתי קודם, הטיפול בפיזיותרפיה, שהוא הטיפול האחד על אחד לצורך העניין, חייב להיות מותאם למטופל או למטופלת באופן אישי, בהתאם למגבלות התפקודיות שלו, ובהתאם לרמת התפקוד. באופן כללי, כללי, לכל האוכלוסייה, אבל בטח לפי ההמלצות של, של הטיפול באנקילוזינג, בעבר, יש המלצות לפעילות גופנית ולהפסקת עישון, אם כבר זה קורה. מטופלים ומטופלות צריכים לבצע פעילות גופנית על בסיס קבוע. הפעילות כשהיא מפוקחת היא מראה תוצאות טובות יותר, אבל כמו שאמרתי קודם, החשיבות פה היא להיות בתנועה. יש פה שקופית ששוב, לא בתיאום מראש, אבל גם כאן הכנסתי את ההמלצות, אז אתם רואים שהזרוע הימנית היא הזרוע שבה כל המטופלים צריכים לקבל איזשהו חינוך והדרכה לגבי המחלה שלהם, שזה קצת חלק ממה שאנחנו עושות כאן היום, ובאופן כללי לבצע פעילות גופנית, ויש לשקול עבור חלק מהמטופלים, כשזה רלוונטי, את המעורבות של טיפולי פיזיותרפיה פרטניים. וכאן אני מרחיבה קצת את הדיבור על פעילות גופנית, פעילות גופנית באופן כללי. אני אגיד שאין למעשה איזה שהן הגבלות על חולים באנקילוזינג בשביל לעשות איזושהי פעילות גופנית, וזה מאוד מאוד חשוב. פעילות גופנית היא התרופה, הקו הראשון לטיפול באנקילוזינג, ויש לה השפעה מאוד נרחבת על כל המערכות של הגוף. אנחנו מדברים גם על מערכות פנימיות, כמו לב ריאה וזרימת דם ועבודה של השרירים, וגם באמת על החיזוק ועל היציבה ועל איכות החיים שלנו. יש עדויות שפעילות גופנית מפחיתה ומונעת דיכאון ועושה שיפור למצב הרוח, וכולנו בימים אלו זקוקים יותר מהכל לשיפור במצב הרוח. היא תורמת לתחושת המסוגלות שלנו והעצמאות שלנו, וגם מסייעת בהפחתת כאבים. אני מזכירה לכם שלפני רגע ציינו שזה כאבים שמחמירים במנוחה ומוקלים בזמן מאמץ או בעת תנועה, ואם אני מדייקת רגע את העניין הזה של כאב, פעילות גופנית מסייעת בעצם בשבירה של מעגל הכאב. כשאנחנו לא זזים, הגוף שלנו יוצר איזשהו הומוסטזיס כזה שמאוד מאוד קשה אחר כך לצאת ממנו. כולנו יודעים כמה קשה לקום מהשפה ומהנטפליקס וללכת לחדר כושר, אבל כל פעם שאנחנו יוצאים מהאזור נוחות הזה שלנו תרתי משמע, אנחנו בעצם מביאים לאיזושהי שבירה של חוסר בתנועה שגורם לכאבים. הכאבים עצמם, לכשעצמם, גורמים להימנעות מתנועה או קושי בתנועה, שבתורה גם היא תורמת לעוד ועוד כאבים ועוד מגבלות. פעם הראשונה שאנחנו נצליח לשבור את המעגל הזה, בעצם נוכל לעשות איזושהי התארגנות מחדש של הגוף, כמו גם מה שקורה בזמן האימון עצמו, ובעצם לעזור לגוף שלנו להיבנות ולהתמודד עם השלב הבא במחלה או בחיים הבריאים שלנו. בעצם ככל שאנחנו חוזרים יותר על התנהגות, גם בתוך האימון עצמו וגם כמסגרת לצאת לאימון, אז הגוף מתרגל וזה פחות משפיע עלינו, ולכן יהיו לנו פחות כאבים. אז מה זה בעצם פעילות גופנית, ומה היא צריכה לכלול אצל כל אחד ואחת מכם? אז יש לנו לא מעט מרכיבים שכולם ביחד
יוצרים את מה שאנחנו קוראים כושר גופני, אני בכושר או אני לא בכושר. אני אפרט קצת על כל אחד מהמרכיבים. הראשון והמוכר ביותר, או השניים המוכרים ביותר, זה כוח ואירובי, או מה שנקרא סיבולת לב ריאה. כוח זה בעצם היכולת של השרירים שלנו, של מערכת התנועה, להתנגד לכוח חיצוני. זה יכול להיות כשאני עובדת עם משקולת או משקל גוף שלי או עם גומייה, וזה יכול להיות אחר כך כשאני גם צריכה לסחוב את השקיות מהסופר או שאני צריכה להרים את הבן שלי על הידיים. התרגול האירובי, בעצם החלק של הסיבולת לב ריאה, זה היכולת שלנו לעשות פעילות לאורך זמן, והיא תלויה לא רק בעבודת השרירים הפריפריים שלנו, אלא גם חיזוק בעצם של מערכת הנשימה שלנו, חילוף הגזים, הריאות, קצב הנשימה, הכל מקבל פה איזושהי מעטפת כזאת שמשתפרת כשאנחנו מבצעים תרגול אירובי. כדי לעשות איפור במערכת הזאת, אנחנו צריכים כל פעם לדחוף את עצמנו קצת יותר, ובעצם לגרום לזה שתהיה עלייה בדופק ועלייה במספר הנשימות בכל פעם שאנחנו מבצעים מאמץ. שיווי משקל זה היכולת של הגוף לאזן את עצמו במנוחה או בתנועה, ובעצם גם להגיב, והוא הולך ביחד עם קואורדינציה ועם מהירות התגובה שלנו, שזה בעצם סך של יכולות שגם עוזר לנו במניעת נפילות ובהתמודדות עם שינויים בתנועה או בסביבה שלנו שהם מפתיעים, ויכול לעזור לנו בעצם למנוע גם פציעות. זריזות היא היכולת שלנו לשנות בעצם את המצב של הגוף בצורה מדויקת, גם זה הולך ביחד עם קואורדינציה. גמישות שהיא חשובה במיוחד אצל חולי אנקילוזינג, זה טווח התנועה שלנו במפרק. כדי לשפר את הגמישות אנחנו עושים תרגילי מתיחות. אני רוצה לציין שזה משפיע על הרקמות הרכות, כלומר על השרירים שלנו, וקצת אולי גם על הגידים, שזה לא ממש רקמה רכה, אבל זה באמת מה שעוזר לנו קצת לשפר את טווח התנועה במפרק, ולא ספציפית על העצם. כשיש לנו את היכולת הזאת של הגמישות, אז גם טווח התנועה שלנו נשמר טוב, וזה בעצם גם מגן על המפרקים מפני פציעות, כי לא אם אנחנו מדברים רגע על ההדמיה של הבמבוס ספיין הזה, שפרופסור לידר אמר שהוא גם הרבה פחות גמיש, ולכן עלול להישבר יותר בקלות, אז אתם צריכים ממש לדמיין את קנה הסוף ולא את הבמבוק הזה, שבעצם יכול להגיב בצורה יותר טובה לתנועתיות שיש מסביב. וכוח מתפרץ, שזה היכולת שלנו בעצם להתגבר על כוח חיצוני בצורה מהירה יותר. עובר? עובר. אז איך עושים את זה, או מה צריך לעשות יותר נכון? אז אני מציגה לכם פה את ההמלצות של ארגון הבריאות העולמי. ההמלצות של ארגון הבריאות העולמי נכונות לכלל האוכלוסייה, מגיל 18 עד גיל 65. אני אציין שגם מעל גיל 65, יש לנו את אותן ההמלצות, אבל בכל מקרה מוסיפים רק עוד דבר אחד קטן. ההמלצות הן בין 75 ל-150 דקות בשבוע של פעילות בעצימות גבוהה, תכף אציין איך אנחנו בודקים את עניין העצימות, או 150 עד 300 דקות של פעילות מתונה. תכף נדבר על מה ההבדל בין פעילות מתונה לפעילות עצימה. זו הפעילות האירובית שאנחנו צריכים לבצע כל שבוע. פעמיים בשבוע של תרגילי חיזוק, תרגילי כוח לקבוצות השרירים הגדולות, ומעל גיל 65, כמו שציינתי, מוסיפים עוד 3 פעמים בשבוע של תרגילי גמישות ושיווי משקל, וזה כדי לסייע במניעת נפילות. יש לנו כמה המלצות כלליות כאלה שאני אגע בהן בהמשך, אבל גם שתדעו שההמלצות האלה מופיעות באתר של ארגון הבריאות העולמי, והן נגישות לכולם. כשאני מדברת על עצימות הפעילות, אנחנו יכולות לחלק את זה בעצם, כל אחד יש לו את הדרך שבה הוא אוהב לשתות קפה, יש כאלה שאוהבים לשתות קפה חלש, יש כאלה שאוהבים לשתות קפה מאוד מאוד חזק, עם חלב, בלי חלב, עם עוגיה בצד, בלי עוגיות בצד, אבל הרעיון הוא שאפשר לשלב בין הדברים. אפשר לעשות פעילות במשך 100 דקות שתהיה פעילות יותר רגועה, ואחר כך להוסיף עוד 50 דקות שפעילות קצת יותר עצימה,
וכל אחד צריך למצוא בסופו של דבר את מה שמתאים לו כדי שהוא יוכל להתמיד. שוב, המפתח הוא שהפעילות הגופנית צריכה להיות חלק בלתי נפרד משגרת היומיום ולהיות משהו שהוא סדיר וקבוע בשגרה. אפשר למדוד בעצם את העצימות של האימון שלכם או של אפילו של ההליכה שלכם באמצעות מבחן מאוד פשוט שנקרא מבחן הדיבור. אם תוך כדי ההליכה אתם יכולים לדבר ואולי ככה לנהל איזו שיחה בטלפון או עם חבר או חברה שהולכים איתכם, שזה בכלל דבר נהדר לעשות, זו רמת עצימות מתונה. אם אפשר ממש בקושי רק להוציא מילה או שתיים, זה אומר שהעצימות היא גבוהה, זה אימון נמרץ מהסוג של 75 עד 150 דקות, אבל אם אתם ממש ככה הולכים וכיף לכם ואתם יכולים גם לשיר עם השירים שיש לכם באוזניות, זה אומר שהעצימות שלכם היא נמוכה. וכמו שמצוין שם, אפשר לעשות כל הזמן את השילוב הזה בין משהו קצת יותר עצים למשהו קצת פחות, כדי באמת לתת מענה לאותם בין 150 ל-300 דקות של פעילות גופנית בשבוע. באופן כללי, וזה חלק מההמלצות גם של ארגון הבריאות העולמי, מומלץ להתייעץ עם גורמים מוסמכים, בטח ובטח כשיש ברקע כל מיני מגבלות או מחלות שיכולות להשפיע על התפקוד הגופני שלכם. פיזיותרפיה זה מצוין, פיזיותרפיסטים, פיזיותרפיסטיות, אבל לצורך העניין גם מאמני כושר ומדריכות פילאטיס ואנשים אחרים שיש להם את הידע המתאים בשביל הפעילות הגופנית, שוב אני מדברת על פעילות גופנית לכל ולא על טיפולי הפיזיותרפיה, בהחלט יכולים לתת את המינונים או את הדוגמאות למה אפשר וניתן לעשות. התוכנית צריכה להיות משהו שאתם משקיעים בו ואוהבים אותו, וזה הולך ביחד. אם אתם לא אוהבים את מה שאתם עושים ולא נהנים מזה, אתם גם לא תצליחו להתמיד, ולכן או לשלב את זה עם עוד אנשים שעושים איתכם ביחד, עם פעילות שאתם אוהבים יותר לעשות בנפרד ומתאימה לכם, גם מבחינת מיקום ומחיר וזמן וכו וכו וכו. וכמובן צריך להקפיד על כללי בטיחות באופן כללי, שזה לבוש מתאים והנעלה מתאימה, בטח לעונות השנה, שתייה במידה מספקת, אם עושים שימוש באביזרי כושר, יש כל מיני גינות כושר כאלה בחוץ, או אם עושים בבית אימון, משקולות, גומיות, זה צריך להיות בטיחותי ולהתאים ליכולת האישית שלכם ולרמת התפקוד. אני חוזרת על זה כל הזמן כמו מנטרה, אבל זה חשוב לי שזה ככה ישקע. ובסך הכל, הכל הולך. כל פעילות שתעשו טובה מ-0 פעילות. אז אם היום זה היה רק 10 דקות, מחר זה יהיה 11 דקות, ואולי בעוד שבוע זה יהיה אפילו 20. סליחה, אבל ככל שתעשו יותר, התועלת הולכת וגוברת, ובעצם המטרה פה היא שוב שזה ייכנס כחלק משגרת היומיום שלכם. אז יש לכם פה כל מיני דוגמאות קטנות על איך אפשר לשלב את זה, כמו למשל, לעלות במדרגות במקום לעלות במעלית, ואם יש פה כאלה שגרים ברבי קומות בקומה 20, אז אפשר לעלות במעלית עד קומה 18, ואז לעלות שתי קומות ברגל, או לרדת שתי קומות ברגל ולתפוס את המעלית מקומה 18 ומטה. אנחנו כמעט כולנו היום אוהבים לנסוע ולהגיע בדיוק למקום, וללכת כמה שפחות עד המעלית, ואני אומרת דווקא ההפך, בואו תנסו לחנות במקום מרוחק יותר, יהיה לכם פחות צפוף שם, והרווחתם גם כמה דקות של הליכה. פעילויות פנאי כמו גינון, כמו משחקים עם הנכדים, עם הילדים, עם מי שלא יהיה בסביבה, זה כמובן מבורך, ובכלל באופן כללי ללכת וללכת וללכת ולעשות הכל כמה שיותר בפעילות. גוגל, חוץ מזה שהוא מנוע מצוין לכל מיני סרטונים שפחות רלוונטיים, הוא גם רלוונטי מאוד לפעילות גופנית, מספיק שתתחילו לכתוב תרגילים לב וכבר תקבלו רשימה, תראו איזה יופי של רשימה, יש פה רצפת אגן וגב תחתון וחיזוק ברכיים, רק תשימו לב שזה באמת דברים שהם מהימנים ולא רק מישהו שסתם מצלם את עצמו, ויש לנו כמובן המון המון אפליקציות שאפשר להשתמש בהן כדי להתאמן לבד בבית. אני כן רוצה לפרגן פה לעמותה לקידום הפיזיותרפיה, שמפעילה כבר 10 מחזורים של קבוצות ריצה, זה בעצם להפוך מ-0 ל-5,
קילומטרים בכלל לחמישה קילומטר די בקלות. כל הפרויקט הזה מלווה כל הדרך על ידי שני פיזיותרפיסטים, אז אתם יכולים ככה להתעדכן באתר של העמותה לקידום הפיזיותרפיה מתי מתחילה התוכנית הבאה. באתר של משרד הבריאות אפשר למצוא כל מיני דוגמאות לאיזה תרגילים אפשר לעשות גם במשרד כשאנחנו יושבים, אז לעשות כל כמה דקות מתיחות וכל בערך חצי שעה כן לקום ולהסתובב קצת. זה עוזר לנו בעצם להפחית את אורח החיים היושבני, שזה אחת הבעיות של האוכלוסייה הכללית, אבל בטח ובטח כשמדברים על מטופלים שסובלים כבר מאיזה שהם מחלות רקע ואנקילוזים בפרט. ויש שם גם איזה שהם דפים עם תרגילים של אמצעי עזר נוספים, גומיות, משקולות, אז אפשר בהחלט להסתובב באתרים השונים ולמצוא את המתאים לכם ביותר. זהו מבחינתי. חושבת שאנחנו יכולים לפתוח לשאלות. אני אעשה סטופ שייר. יש שאלות שנשלחו אליכם מראש, אז פרופסור לידר, כן, הבמה שלך. תתייחס. קודם כל, תודה רבה תודה. להדר, אני חושבת שזה היה נהדר, וכולנו צריכים לחשוב על מה, איך אנחנו מיישמים את זה כבר ממחר בבוקר. אני אתייחס לשאלות שנשלחו קודם, מה התרופה המומלצת ומה עם סוגי התרופות שיש למחלה. שוב, אנחנו לא יכולים לעשות כאן ייעוצים פרטניים, אבל הזכרתי שלוש קבוצות של תרופות, זה חוזר על עצמו פה בכמה פורמטים, אותן שאלות. יש לנו שלוש קבוצות, קבוצה של בולמי TNF, קבוצה של בולמי IL-17 וקבוצה של חוסמי ג'אק. אלה שלוש הקבוצות, בכל קבוצה יש כמה וכמה תרופות שונות, והתאמה היא לכל מטופל לפי כל מיני פרמטרים. רק חוסמי הג'אק ניתנים בכדורים, כל האחרים ניתנים בזריקות תת-עוריות. האינפליקסימב, שמוכר גם בשם רמיקייד וגם בשם רמסימה, ויש היום שמות שונים, יכול להינתן גם בעירוי, ולכל אחד מהדברים האלה יש יתרונות, אבל הם כבר פרטניים. שאלות נוספות, הטיפול בחוסמי ג'אק, שוב שואלים קצת ספציפית על המולקולות האלה. בולמי ג'אק הם קבוצת תרופות שנקראות small molecules, בעוד שהתרופות הביולוגיות הן תרופות בעלות מבנה כימי מורכב, חלבון גדול, מורכב מאוד, הם פועלים מחוץ לתא, הם נקשרים לדופן של התא ומשפיעים בתוך התא. ה-small molecules חודרים לתוך התא ופעילים בגרעין. התרופה הביולוגית מכוונת כנגד חומר אחד, למשל הקבוצה של בולמי ה-TNF, בולמת TNF, הקבוצה של בולמי IL-17 בולמת IL-17. ה-small molecules יכולים מתוך התא לבלום גורמים, מספר גורמים. זה לא אומר שהן יותר חזקות, משום שהתהליך הזה של הבלימה הוא יותר חלש לכל אחד בנפרד. אז יש יתרונות לכאן ולכאן, והיתרון הגדול הוא כמובן העובדה שאפשר לקחת כדורים. אבל יש, שוב, זה לא... יש גם חסרונות, למשל מי שמדבר על פריון, אז פריון יש הרבה יותר נתונים לגבי בולמי TNF, במידה נמוכה יותר לגבי IL-17, בשעה שאין נתונים לגבי חוסמי ג'אק ולא מומלץ לקחת אותם בזמן שמתכננים הריון, וודאי לא בזמן הריון ולא בזמן הנקה. לגבי הזריקות הביולוגיות, כדורים חדשים, שוב, אני לא נכנסת לשמות של תרופות, איזה התעמלות מומלצת, אז אני חושבת שאחרי ההרצאה של הדר, אנחנו מבינים שהעיקר לזוז, וכל אחד בונה לעצמו את התפריט שלו עם הדגשים שהוזכרו. לגבי השמנה עם טיפולים ביולוגיים, זה דבר שאנשים מאוד מוטרדים ממנו. השמנה מטיפולים ביולוגיים היא בשוליים. בדרך כלל כשיש מחלה דלקתית לא מאוזנת נוטים לרדת במשקל, וכשאנחנו המחלה מאוזנת יותר לפעמים יש איזושהי עלייה מתונה במשקל. אי אפשר להתעלם מזה שיש תרופות שגורמות קצת לעלייה במשקל, אבל זה בדרך כלל זה לא השמנה כמו שאנחנו מכירים, השמנה מסטרואידים,
ובכל מקרה, אם אנחנו משלבים גם אורח חיים בריא וגם תנועה, זו בהחלט לא תופעת לוואי מרכזית של הטיפולים הביולוגיים באנקילוזינג ספונדיליטיס. אנשים שואלים אם אפשר להחלים, אם המחלה נעלמת, אז המחלה לובשת פנים שונות וצורות שונות במשך החיים. יש תקופות שהן יותר פעילות ותקופות שהן שקטות לחלוטין. מה מעורר פעילות ומה גורם לשקט, אנחנו לא תמיד יודעים. לפעמים תקופות של מתח, לפעמים תקופות של עומס, לפעמים נושאים של פריון והיריון, כל אלה יכולים להשפיע על הגוף שלנו ולגרום לפעמים גם להתלקחויות. ככלל, עם השנים, המרכיב הדלקתי של המחלה בדרך כלל דועך, ואז נשארים יותר עם הנזקים המכניים שהתפתחו. שוב, בכל מחלה, גם בבריאות וגם בחולי, הנושא של הפעילות הגופנית הוא מאוד חשוב. באנקילוזינג ספונדילייטיס, שהיא מחלה שמערבת את עמוד השדרה לכל אורכו, ועם הנטייה הזאת להתגרמות והתקשות, ההפעלה של הגוף, השמירה על הגמישות והחיזוק, זה חלק בלתי נפרד. המחשבה להתבסס רק על טיפולים תרופתיים היא מחשבה לא נכונה, ובהחלט צריך לשלב את שני הדברים ביחד. כמו שאנחנו לוקחים את הטיפול התרופתי, כך אנחנו גם עושים פעילות גופנית. ככה שאם שואלים אם המחלה יכולה לעבור בהמשך, כפי שאמרתי, היא יכולה להיות יותר רגועה. ולפעמים גם בלי להיות פעילות דלקתית, ואנחנו לפעמים גם מפסיקים את הטיפול, אבל בדרך כלל בטווח ארוך יותר. יש פה עוד כל מיני שאלות, שואלים לגבי ריצה ואנקילוזינג, אדר, את רוצה אולי להתייחס לזה? כן, אני אתייחס ביחד, כי שואלים פה בעצם ריצה, ושואלים פה אם יש איזשהו ספורט מועדף, ואם צריך, ואם יש עדיפות לשחייה. המסר העיקרי פה הוא do what you love, בסדר? תעשו מה שאתם אוהבים. אם מישהו אוהב לשחות וזה מה שהוא יתמיד בו, ללכת לשחות. אם מישהי אוהבת לעשות פילאטיס, לכי לעשות פילאטיס. העיקר, קומו ותעשו פעילות גופנית. אני אענה על העניין הזה של הריצה. אם לא רצת מעולם, אז לא צריך להתחיל לרוץ עכשיו. אבל הליכה וריצה הן פעולות מאוד מאוד דומות, וכל עוד אתה הולך, אתה גם יכול לרוץ כל עוד זה נעשה בצורה הדרגתית ונכונה, ולא קם בבוקר ומחליט שאתה רץ עכשיו 10 קילומטר במהירות של 17 קמ"ש. אבל אם זה משהו שהוא נבנה והוא מותאם ליכולות, בהחלט אפשר לאמץ את הפעילות הגופנית הזו. כמו שאמרתי, אין משהו שאסור לעשות או משהו שכדאי לעשות. צריך לעשות משהו שהוא טוב ויגרום לכן ולכן להתמיד בו לאורך הזמן. יש כמה פניות לגבי תזונה, שאלות לגבי תזונה, אם יש יתרון לשינוי תזונתי. במילה אחת? לא. אפשר בהרבה מילים. אין לזה הוכחות, אין הוכחות מדעיות שיש תזונה שהיא נגד דלקת, או שיש תזונה נגד מחלות אוטואימוניות. יש הרבה המלצות, אבל הן לא מבוססות מדעית. חשוב לשמור על משקל גוף תקין בצורה מאוד ברורה, זה הדבר המהותי, לשמור על משקל גוף תקין, ושתהיה תזונה שהיא מאוזנת ומכילה את כל המרכיבים הנדרשים. אבל אין לא דיאטת פלאו ולא דלת גלוטן ולא קטוגנית, שום דבר מהעניין הזה לא יושיע אותנו. שואלים לגבי שחייה על פני ספורט אחר, זה נשמע כמו המלצה שאני בטח נתתי ומישהו מנסה להתחמק. אני תמיד אומרת ששחייה, אי אפשר לקחת, זה משעמם, זה מורכב, זה לא זמין, זה הורס את התסרוקת, יש לזה הרבה מאוד חסרונות, אנחנו לא אוהבים מים, אנחנו לא אוהבים אנשים לידינו. מצד שני, זה הפעלה יוצאת מן הכלל של הגוף,
ואני חושבת שצריך לעשות מאמץ פעם בשבוע, נהנים או לא נהנים, לפחות חצי שעה לעשות את זה. זה נותן משהו אחר, במיוחד זה מפעיל את כל עמוד השדרה, את הכתפיים, את הירכיים. אנחנו מתקשים להשיג את זה ביבשה, אבל שום דבר הוא לא ייהרג ובל יעבור. כמו שאמרה הדר, בסופו של דבר אנחנו צריכים משהו שאנחנו יכולים להתמיד, שאנחנו יכולים ליישם. אבל אני בהחלט מאוד מאוד ממליצה לכל אדם, ובמיוחד לאנשים עם אנקילוזינג, לשפר את היכולת שלהם לשחות, את סגנון השחייה, וגם לשחות לעתים קרובות. לגבי תרופות ביולוגיות, אולי נתחיל מהידרותרפיה לפחות. אדר, את רוצה להתייחס לזה? לא? הידרותרפיה היא תת טיפול בפיזיותרפיה במים. הידרותרפיה היא לא, היא אמצעי לטיפול בפיזיותרפיה, היא לא עומדת בפני עצמה כטיפול. מי שנעים לו ונחמד לו לעשות פעילות גופנית במים, אנחנו לא עומדים ועומדות בדרככם, ממש לא. אני רק רוצה לציין שהידרותרפיה זה לא משהו שנכלל בסל התרופות, וזה לא משהו שהוא כטיפול מתמשך, בסדר? מי שרוצה לעשות פעילות גופנית במים, מבורך, מומלץ, נהדר. מי שזקוק לטיפולי פיזיותרפיה, ילך לטיפולי פיזיותרפיה, ושם יקבעו מהי המתודה המתאימה ביותר. כדי לעשות פעילות גופנית במים, לא צריך ללכת להידרותרפיה, צריך ללכת לבריכה. כן, אני חושבת שההידרותרפיה היא איכשהו, אנשים אומרים לשחות לא, להידרותרפיה אני כן אלך. המחשבה הזאת היא גם לחכות 4 חודשים בשביל לקבל 10 טיפולים ובינתיים לא לזוז, היא מחשבה שהיא פחות הגיונית כשאנחנו מבינים כמה חשוב לנוע. זאת אומרת, אנחנו יכולים בינתיים לעשות הרבה מאוד דברים. אנחנו עוד מעט נצטרך לסיים, אז אני אענה על חלק מהשאלות שיש פה. הריון ולידה, אין המלצה להימנע מהריון ולידה. הריון ולידה יכולים, יש להם גם עומס מכני על האגן ועל הגב התחתון, יש השפעות של האסטרוגנים שמופרשים ביתר בזמן ההריון, שהם מרככים את העצמות. יכולים להיות יותר כאבים בסוף הריון ואחרי לידה. בדרך כלל זה לא יגרום להתלקחות ממושכת, מקרים נדירים כן. האם המחלה תפגע בעובר אם לא לוקחים תרופות? לא, היא לא תפגע בעובר. המחלה הדלקתית הפעילה היא פחות נוחה, וחשוב כן להיות מיוצבים. מבחינת מעבר בגנים, יש נטייה משפחתית. אם יש למישהו HLA B27 והוא מעביר את זה לילד שלו, הסיכוי של אותו ילד לפתח אנקילוזינג ספונדילייטיס הוא בערך 10%. אבל גם אנשים שאין להם, ילדים של אנשים עם אנקילוזינג בלי הגן, השכיחות היא יותר גבוהה מאשר באוכלוסייה הכללית. הרמה היא של אחוזים בודדים. המחלה עצמה היא פוגעת בערך באחד מ-200 איש. כלומר שזו מחלה בהחלט, בהחלט שכיחה. לגבי כאב והתקדמות של מחלה, זה לא בהכרח. לא כל אדם שמאוד כואב לו, יש לו מחלה מאוד פעילה, ולא כל אדם ללא כאב הוא בלי מחלה פעילה. יש עוד פרמטרים, אנחנו מסתכלים על טווחי תנועה, מסתכלים על מדדי דלקת, מסתכלים על דברים שיש בדימות, ועושים איזושהי החלטה כללית בעניין הזה. יש איזשהו משהו שהוא קבוע יותר בשביל לעשות את ההבחנה. אולי נלך על שתי שאלות אחרונות. אדר, שואלים מה עם טיפול פיזיותרפיה קבוע לחולי AS, מה את אומרת על זה? מה את מציעה? אז מה שאני רוצה להגיד זה שטיפולי פיזיותרפיה הם ניתנים בסל לפי הקופות, לפי הקביעה של הקופות, וכמו שניסינו להעביר את המסר לכל אורך הדרך,
האחריות ברובה נמצאת אצל המטופלים עצמם, כלומר הטיפול הטוב ביותר שאפשר לעשות הוא להתמיד בפעילות גופנית. אם יש צורך בהתערבות ספציפית, יקבלו, בסדר? זאת אומרת, הפרמטולוגים מפנים לטיפולי פיזיותרפיה, לטיפול פרטני ספציפי בהתאם לצורך, אבל בשגרה, גם אם אין התלקחות כרגע של של המצב הדלקתי, או אם אין איזשהו צורך של מגבלה חריפה שמתקיימת באותו מעמד, אין צורך בטיפולים קבועים משמרים. הטיפול הקבוע המשמר הוא הפעילות הגופנית הקבועה שאפשר לעשות גם באופן עצמאי. אם יש בעיה פרטנית, אז כן, בהחלט יש מקום לפיזיותרפיה, וזה בסדר. צריך לקבל ויקבלו ויטופל, אבל זה לא משהו שצריך להיות בשגרה לאורך כל הדרך. אני אענה גם על החיזוק הספציפי. אז שוב, אנחנו לא נותנות פה עכשיו המלצות נקודתיות פר מטופל, בטח לא כשאני א' לא רואה אתכם, לא מכירה, לא יודעת. אני אומרת, החיזוק צריך להיות לקבוצות שרירים גדולות, כשמדובר על הפעמיים בשבוע לפי ההמלצות של ארגון הבריאות העולמי. מעבר לזה, כן ללכת ולהתייעץ עם גורמים שהם רלוונטיים לזה כדי לבנות תוכנית אימון. זה יכול להיות מאמן כושר, זה יכול להיות מדריכת פילאטיס, חדר כושר, מה שאמרתי. אין משהו ספציפי שצריך, כי כל תרגול צריך להיות מותאם לאדם באופן אישי. אני לא רוצה לזרוק פה סתם רעיונות והצעות. אוקיי, אז בנימה אופטימית זאת אנחנו נסיים לשנה זו, לשנה אזרח עברית זו, ואנחנו ניפגש בוובינר הבא בשנה הבאה, ותודה רבה לפרופסור לידר על הרצאה מאלפת, ותודה לחדר שהצטרפת אלינו הפעם. תודה לכם שהאזנתם ושאלתם שאלות מעניינות והשארתם דרך השאלות שלכם את הידע של כולנו. שיהיה לכולנו שנה טובה, ושיהיה קל לכולם, ובריאות טובה לכולנו. וזהו, ואת עמותת ענבר, אנחנו שולחים לכם בריאות טובה וחיזוקים, ואתם מוזמנים לפנות אלינו בשאלות וחיזוקים אם אתם צריכים, אנחנו פה בשבילכם. ותודה, וערב טוב לכולם, להתראות. תודה רבה, שנה טובה לכולם. תודה רבה, להתראות. ביי ביי.